אנחנו שמחות לארח פה 51 אמנים לתערוכה מדהימה שנקראת ריקוד אוף החול בגלרת וויארד. זו היא התערוכה הרביעית שלנו בסך הכל, אבל עושר בלתי רגיל. איתי חביבה, מנהלת הגלריה. כולם מוזמנים להגיע, ליהנות מסצנה מטורפת שפשוט לא רואים, ולא אנרגיות שאי אפשר להעביר אותן במילים וגם לא בתמונות. פשוט תגיעו, יש פה עולם שלם של אומנות, תרבות, יצירה, הכל מתכתב עם החול, ריקוד ותנועה. מחכים לכם באהבה. ברוכים הבאים לתערוכת ריקוד עוף החול בכרמיאל, המתכתבת עם פסטיבל המחולות בכרמיאל. לידי רונית איציקסון פלדמן, בעלת הגלריה והיזמית. אנחנו נורא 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 מתרגשים, כי עוד מעט תחל הופעת פלמנקו מטרפת, והאומנים שלנו שהתכתבו ויצרו במיוחד לתערוכה הזו מוזמנים באהבה. אני יכולה להגיד שציירתי מתוך רגש, מתוך עוצמת רגשות שעברו עליי באותם ימים. תודה רבה לרונית ולחביבה ולמיכל סדן שבחרו את העבודות שלי. אני יכולה להגיד גם שעזתי, כי בדרך כלל אני די מתביישת להשתתף בהפקות כאלה. ולכן קוראים לאחת מהם שערה שקטה ולשני דואט, אתם מוזמנים לראות ולהתראות בפעם הבאה. להתראות בפעם הבאה, את מדהימה, תודה רבה לך. אני משתתפת כאן בתערוכה הנפלאה הזו, במקום המיוחד הזה, עם שתי יצירות שלי. יצירה אחת זה תבליט לזכרה של מיכל זוהר ז"ל. מיכל הייתה קצינה ורקדנית שנהרגה בפיגוע דריסה על ידי יהודי מטורף בסוף שנת 2010. בשבעה ראיתי תמונה יפהפייה שלה רוקדת באחת ההופעות, והתמונה הזו שימשה לי השראה לתבליט מברונזה. אני מזמינה אתכם גם לבוא לראות אותו, הוא נמצא בקיר מהצד השני, תבליט ברונזה שנעשה לזכרה. עבודה נוספת שלי היא טנגו ארגנטינאי, של זוג שרוקד טנגו ארגנטינאי. הנושא של ריקודים ופיסול זה משהו שמשולב אצלי בנשמה. אני רוקדת מאז שהייתי ילדה קטנה, ואני מפסלת כבר למעלה מ-20 שנה. ציירתי במיוחד לתערוכה הזו שתי רקדניות, קראתי להם פרימה בלרינה, זה ציורי שמן על קנבס. את הרעיון וההשראה לקחתי מספר של בולשוי בלט, שקיבלתי אותו מתנה כשהייתי בת 9 בתחרות כישרונות צעירים בנצרת עילית. קיבלתי את הספר הזה מתנה. העבודות שלי הן עבודות מינימליסטיות של רקדנית, עבודות מאוד עדינות, עם מעט צבע, עם מעט קווים, אבל הן מביאות את התנועה שיש בריקוד. אין כמו נשים בתנועה. תודה רבה, אילה. אני מצלם החול. בעצם לפני שהתחלתי לצלם החול, אני רקדן, ויום אחד פשוט הבאתי איתי לסטודיו את המצלמה והתחלתי לצלם, ונפתח לי עולם חדש. אחר כך כשחזרתי בעצם לסטודיו שלי למחשב, פתאום הסתכלתי על צילומי הריקוד שלי יחד עם צילומי טבע שאני עושה, והתחלתי לראות חיבורים וקומפוזיציות מטורפות שפשוט משתלבות ביחד. ומאז זה מה שאני עושה, אני עושה דואטים של אדם וטבע, של תנועה וזרימה, של מים חיים וריקוד חי, וזה בשבילי האומנות, החיבורים והפשוט חיים, פשוט חיים. מה צריך יותר מזה? השילוב של הכל ביחד. גיא כץ, תודה רבה.
הציור הזה, טנגו ארגנטינאי. אני מת על טנגו, רקעתי המון שנים. מדהים! רקעתי המון שנים, בסגנון של רוקדים עם כוכבים, ואני צייר ריאליסטי היום, מצייר הרבה ריקודים, אני מצייר פורטרטים ונופים. אני חושבת שאחרי שרואים תמונה שכזאת, מביאה הרבה חשק לרומנטיקה ואהבה גדולה. רומנטיקה, אוקיי. אז בואו, לסיכום, בואו נאחל לעצמנו, לשנינו, הרבה רומנטיקה, הרבה אהבה, והרבה בריאות, בעיקר. אמן ואמן, אני מסכימה עם כל מה שהוא אמר. היי, נעים מאוד, מה שלומך, כיף להיות פה. קודם כל מאוד מרגש אותי, כי אני גם מתעסקת בריקוד, באדריכלות, וגם במקור אני מקרמיאל. אז אני פוגשת פה גם את עולם הבית, גם הריקוד, גם האומנות, והכל ביחד, וחברים טובים, ושיהיה מקסים ובהצלחה. ציירתי את חיה, את החלום, שזה יצירה שיצרתי מתוך הרצון לצאת לחופשי, לצאת לעצמאות, לעשות את מה שאני אוהבת. זהו. מה יותר טוב מאשר לצאת לחופשי ולעשות מה שאנחנו אוהבים? לא צריך יותר מזה. תודה רבה לך. תודה לך, תודה. אז כיף לי להיות כאן וכיף לי להתראיין אצלך כרגיל. העבודות שלי כאן, יש שתי עבודות שלי. העבודות שלי הם צילומים משולבים עם שירים, עם שירה, poetry. והראשונה היא העבודה הזו, פה בצד ימין. היא נקראת הנני רוח. העבודה הזו היא צילום מעובד שלי. שני הצילומים הם צילומים עצמיים שלי, אני מופיעה בצילומים. הנני רוח מדברת על על העובדה שהגוף שלנו לפעמים אנחנו מרגישים שהוא דווקא מוגבל, ואז צריך לזכור שבעצם אנחנו הרבה יותר מסך חלקנו, ושהרוח שלנו היא בסופו של דבר זו שגוברת. והעבודה השנייה היא נקראת לצלול אל אטמוספירה נהדרת כוח כבידה, שבה מופיעה הדמות שלי והשתקפות של הדמות שלי שהיא שונה ממני בתוך אטמוספירה. העבודה שלי היא עבודה של זוגות שרוקדים. אני ציירתי מתוך קטעים של רקדנים ביוטיוב. ניסיתי להראות את השחרור, את האסקפיזם, להביא את החלום הזה שנוצר בזמן שיש תנועה ובזמן שבאמת לא צריך לחשוב יותר מדי. שיהיה לכולנו בהצלחה. הכי חשוב, כוח נשי. אין כמו כוח נשי בתנועה. היום בעצם זו יריית הפתיחה לפסטיבל, פסטיבל המחול הכי גדול לא רק בארץ, בכל אירופה. והיום אנחנו משלבים גם לצד המחול והתרבות, גם אומנות, כאן בווי ארט, ביוזמה של רונית. ותראו כל הציורים, כל הפסלים מסביב לנושא אחד, המחול. ובמהלך החמישה ימים הקרובים יגיעו לכאן, בעיקר בשלושת ימי הפסטיבל, מעל ל-200 אלף רקדנים שיגיעו לכאן לראות מה זה אומנות מחול. וואו, שאומנות, תנועה ומחול משתלבים, שפו ענק לכם על היוזמה המבורכת ועל השילוב המדהים. אכן כן, אנחנו עושים הרבה דברים ביחד עם וויארט, עם רונית, היא יזמת בנשמתה, ואנחנו נמשיך לעשות את הדברים בהמשך. אז אני הפעם עם שקט שפירה, שכתבה רומן מדהים, מדהים, שבעקבותו בא החלום לאומנות והציור בעקבות הרומן. ספרי לנו על זה. אז אני שקט שפירה מקריית חיים, סופרת, משוררת, ציירת, וכתבתי את הרומן הזה בתקופת הקורונה, רחוב החנויות, סיפור על אהבה, אתגרים וחלומות, והגיבורים ששם הם פשוט יוצרים, הם יוצרים מתוך, והיצירה שלי שמופיעה כאן בתערוכה היא המגפיים של מרתה. אותו בועז מייצר מגפיים, גיבור הספר שלי. אני מציירת בהשראתו מגפיים ונעליים יפהפיות, וגם אמא שלו רוקמת את התחרה, אז גם אפשר לראות ביצירות המתקדמות שלי מלמלות. ואני שמחה להיות פה בקרמיאל בחודש המחולות, ושנמשיך לרקוד וליצור בריקוד ובהשראה. תודה רבה. תודה רבה לך. איזה כיף זה שציור בא בעקבות רומן ותנועה והכל זורם ביחד. מה נשאר לנו? רק התנועה? לשמור על הנשמה. תודה רבה.
האמנות שלי עוסקת בתנועה, אז מן הסתם הרגשתי מאוד מחובר לקונספט של התערוכה הזאת. זהו, פחות. תספר לנו על העבודה שלך בתערוכה הזאת. מה ציירת לנו? מוצגים פה שני ציורים, אחד מתקופה של 2014 בערך, ואחד אחרון יחסית, שהוא, שוב, אומנות מאוד אינטואיטיבית, הדמויות מרקדות באינטראקציה אחת עם השנייה. אנחנו נאחל לו בהצלחה ענקית, מגיע לו, תודה רבה לך. אני עשיתי עבודה על מעוף הנשמה, שזה אנשים שיושבים בכיסא גלגלים ויש רקדנים שרוקדים איתם, ושאני ראיתי את זה פעם ראשונה זה הרשים אותי ביותר, ולא משנה עד כמה יקופפו את הידיים, את הברכיים, את הכל, הנשמה תמשיך לרקוד, תמשיך לחיות, תמשיך ליהנות. קודם כל רציתי לומר לחיי העם הזה שנשתה ונרקוד ונשמח וננגן לכבודו. שמי אילנה מושל, יש לי פה בגלריה, בתערוכה, כמה, 5 גיטרות שמבוססות על הדבקות של חרוזים ממוחזרים, מתכשיטים ממוחזרים, על חפצים ממוחזרים, וגם כמה מוביילים לשמח את ה... אז את אחראי פה על המוזיקה והאווירה. בהחלט, תמיד רק שמח, לשמוח, לצחוק, לחייך ולקוות לטוב. אמן, מה עוד צריך? אילה, מדהימה. קצת מוזיקה, קצת אווירה, לא צריך יותר מזה. תודה רבה לכם. תודה רבה, אילה. שלום לכולם, אני נופר צוק, אני ציירת ומורה לציור. אני ציירתי עבור We Art את היצירה הזאת שנקראת I See You Watching. זו יצירה שמשלבת 3 רקדניות, שהן בעצם אחת. והמטרה שלי הייתה בעצם להראות איך אנחנו רוקדות באופן שונה כשאנחנו חושבות שמסתכלים עלינו. אנחנו מנסות להוכיח את עצמנו לסביבה, ואנחנו מנסות לצאת מגדרנו בשביל לתת את השואו הכי טוב שאפשר. קשה לראות, אבל עשיתי שם עבודה של מיקס מדיה על עץ, דיו אלכוהולי, באווירה כזאת קסומה של פיות וקסם. ציירתי שני ציורים במאוחד לתערוכה הזו, מה שקשור לתערוכה. אני חיה בזה, אני אוהבת את המוזיקה והריקודים. שיהיה לכולנו בהצלחה, המון בהצלחה. תודה רבה.